לשבת בלי לזוז, פשוט נעורר את היכולת לשאול שאלות או הצהרה ושאלה. המחשבות הן שלי, האם זאת האמת? ככה ספונטנית כל אחד איזה שאלה שתעלה לו יכול לשאול. יכולים להמתין עד שמחשבה מופיעה. מי אני כשאני מתעסקת בעסק של האחר? כאשר אני בעסק של האחר, מי נמצא בעסק שלי? האם מחשבה זה מי שאני? האם יש מחשבה אמיתית? מה לא משתנה בתוכי? האם מי שאני מודע למחשבה? האם יש מחשבות חכמות? איך אני מגיב כאשר אני נצמד למחשבה? שאני מושפע ממחשבה. האם למי שאני יש העדפות? האם מי שאני חושב? האם מי שאני מזדהה עם האחר? האם דמיון זה דבר ממשי? ללא מחשבה, מי אני? האם מחשבה זה לא רק חלום? האם חוויית השקט זה דמיון? האם בלי המחשבה אני אלך לאיבוד? ולא כל רעיון מעניין. האם יש סיפור שאינו כואב? האם יש עולם מחוץ למחשבה? האם העולם מתקיים בזכות עצמו?
האם האישיות הוא דבר ממשי? מי מדמיין את האחר? מי אני ללא הסיפור שלי? האם יש סיפור אמיתי? מי אני ללא האמונות שלי? מאיפה המחשבה אני מופיעה? מי אני ללא המחשבה? למי הזיכרון מופיע? האם שקט מושפע ממחשבה? לא המודעות שלי. האם מי שאני תופס חפצים? שאני יש לו רצון. האם מי שאני יש לו עדיף? האם מי שאני משתנה? האם מי שאני מודע לסיפור? האם מי שאני זה הרצונות שלי? האם רצון זה דבר אישי? שבע, מי אני? האם אני בוחרת במחשבה שמופיעה? האם אני יכול לדעת מה תהיה המחשבה הבאה? האם התנגדות משחררת? האם מי שאני צריך להשתחרר? מי אני ללא
התנגדות לדברים שקורים. האם מחשבות משפיעות על מי שאני? מחשבה זה דבר ממשי. האם אני יכול לדעת בוודאות שזאת האמת? גוף פיזי זה אני, האם זאת האמת? שאני מופיע ונעלם, האם זאת האמת? אני יכול לאבד את עצמי, האם זאת האמת? אני צריך משהו אחר ברגע הזה, האם זאת האמת? אני אחראית על המחשבות שמופיעות בתוכי, האם זאת האמת? אני יכול לבחור איזה מחשבה מופיע, האם זאת האמת? אני יכולה לשנות את המציאות, האם זאת האמת? אם אני אראה את המציאות כמו שהיא, אני אהיה פסיבי. האם אני יכול לדעת בוודאות שהרעיון הזה הוא אמיתי? זה דבר אמיתי, האם זאת האמת? רעיון זה לא מחשבה דמיונית, האם זאת האמת?
המחשבה אני לא רק מופיעה כדמיון, האם זאת האמת? יש מחשבות שגורמות לי אושר, האם זאת האמת? אושר תלוי באיזה מחשבה מופיע, אם זאת האמת. האושר שלי תלוי בגורמים אחרים, אם זאת האמת. אני מזדהה עם האחר, האם זאת האמת? אני יכול להזדהות עם אובייקט ולא עם מחשבה, האם זאת האמת? מחשבה נקשרת לחפץ, האם זאת האמת? השקט של מי שאני תלוי בנסיבות חיצוניות, האם זאת האמת? מחשבה לא נקשרת למחשבה אחרת, האם זאת האמת? So...